גשר בחלט. חלט בעברית, כולנו מכירים את משמעות המילה מהעת האחרונה. חלט ברוסית, חלוק. שמי אמיר וולף, אני במאי בתיאטרון גשר, והשעה היא 20:00, מה שאומר שבימים רגילים היינו עכשיו על הבמה או מאחורי הקלעים, פה בתיאטרון גשר, מתחילים הצגה. אבל הימים הם אינם ימים רגילים, ולכן אנחנו נפגשים כאן מדי יום חמישי בשעה 20:00, לשיחה אינטימית עם אחד משחקני או יוצרי תיאטרון גשר. השיחה היא בלייב, כך שגם אתם מוזמנים לשאול אותנו שאלות דרך דף הפייסבוק של תיאטרון גשר. מיד אחרינו, בשעה 20:30, אנחנו נקרין את ההצגה הנפש הטובה מסצ'ואן מ-2014, מאת ברכט, בבימויו של יבגני אריה, ובכיכובה של העורכת שלי לערב, נטע שפיגלמן. ערב טוב לנטע שפיגלמן בחלט. ערב טוב לאמיר וולף בחלט. חלט, מה שלומך? מצוין, האמת שזה חלט מההצגה הנפש הטובה מסצ'ואן. או, שקיבלת אותו, לא לקחת אותו, נתנו לך לקחת אותו. קיבלתי אותו מתנה, כן. נהדר. אז נטע, אני אשאל אותך שאלה ראשונה, מה עושה שחקנית שרגילה מדי ערב לחיות, למות, להתאהב, לצחוק ולבכות על הבמה, כשאין לה את הבמה בימי קורונה? כן, התקופה הזאת עושה אותנו יצירתיים. אני מאוד מתגעגעת לבמה. בשעה זו, באופן רגיל, הייתי בחדר הלבשה, מטפלת, מתארגנת, בודקת מי מגיע, מי מהאורחים שלי נכנס. עכשיו שאני בחלט, אני קצת מלמדת, אני מכינה אנשים, האמת, כרגע לאודישנים בבתי ספר המשחק, יש בזה משהו מאוד מרגש, להתחיל ליהנות מההצלחות של הדור הבא. אני כותבת, מה? אם כבר הזכרת את בית ספר למשחק, אני רוצה לשאול אותך, אני יודע, את כבר כמעט 15 שנה פה בתיאטרון גשר, ובאמת מגיל מאוד צעיר היית ילדת תיאטרון, חוגי תיאטרון, אחר כך תיאטרון צהל, אחר כך סטודיו של יורם לוינשטיין, ומיד נכנסת לתיאטרון גשר, ספרי את הסיפור, איך זה קרה? כן, אז נכון, למדתי ביורם לוינשטיין, הייתי בשנה ג', עשינו הפקה שקראו לה חי בסרט, זה היה מונולוגים מתוך סרטים, שביים אז שמעון מימרן, ואני עשיתי מונולוג מתוך מי מפחד מוירג'יניה וולף. וידעתי שיבגני אריה ואלנה קרנדלין מגיעים היום להצגה, והתפללתי לאלוהים ככה בלב, אלוהים, אלוהים, אמרתי ממש, עשה שהם יקלטו אותי. לא שהם יזמינו אותי לאודישן, לא שהם, פשוט שהם יזהו אותי, שהם יזהו. אני ראיתי בגיל 19, לדעתי זה היה העבד עם ההורים שלי, גם ראיתי את הסטן ממוסקווה, וזה כאילו היה, לא ראיתי דבר כזה קודם, פשוט לא ראיתי דבר כזה, ובאמת הם הגיעו, והם ישבו שורה ראשונה, ואני זוכרת שבסוף ההצגה היה לנו מין קטע ריקוד כזה, וזה היה באולם שם אצל יורם, אז אתה נורא קרוב לקהל, זה אולם קטן, ואני בריקוד עמדתי כזה בצד הבמה, אז יכולתי לראות באופן ברור שיבגני אריה מצביע עליי ורוחן ללנה ולוחש לה משהו, והאמת שזה הספיק לי. זאת אומרת, הייתי מתפרנסת מהרגע הזה לדעתי שנתיים. זאת אומרת, תוך כדי המונולוג ראית את זה. תוך כדי, כן. אבל הרגשת שלוחשים ללנה דבר טוב. כן. וזה הספיק לי, זה באמת הספיק לי, ואחרי שבועיים קיבלתי טלפון מיורם לוינשטיין, שאומר לי שיש לי אודישן לתיאטרון גשר, הוא עבד עליי שאני צריכה לדעת רוסית. אז נאמר רק לצופים שלנו, למי שלא מכיר, ודאי כולם מכירים, יבגני אריה מנהל אומנותי ומייסד תיאטרון גשר, ולנה קרנדלין המנכ"לית של תיאטרון גשר. ואז את מתחילה, את מגיעה לתיאטרון גשר ב-2007, את מתחילה בתפקידים קטנים יחסית, אבל באותה שנה את מקבלת תפקיד שאני חושב שהוא life changing, את מקבלת את התפקיד של פופצ'ה חרופצ'ה בהצגה יקיש ופופצ'ה, על התפקיד הזה את גם מקבלת פרס השחקנית המבטיחה בפרס התיאטרון, ובואי תספרי קצת איך התפקיד הזה של פופצ'ה היפה משנה את חייך. טוב, אז קודם כל באמת התפקיד הראשון שלי בגשר היה בהצגה מאוד מצליחה שקראו לה בן הבכור, שלנה קרנדלין ביימה בכבודה ובעצמה.
זה לא היה תפקיד נורא קטן, אבל זה היה תפקיד למימדים שלי אז, שחקנית שרק מתחילה, ולמעשה פרוצ'ה היה התפקיד השני שלי. עשיתי עבורו אודישן. עכשיו, אוקיי, פופצ'ה מתוארת כמכוערת כקרוקודיל. למען האמת, אף פעם לא תפסתי מעצמי איזו יפהפייה גדולה. לא חשבתי שאני מכוערת כקרוקודיל, אבל לא חשבתי שאני מהיפות. וכשהגעתי לגשר, אז באמת באיזה ערב הזמינו אותי לקריאה בחדר של יבגני, של המחזה יעקי של פופצ'ה. ממש לא שקלו אותי לתפקיד פופצ'ה, פשוט הייתי שחקנית צעירה שאפשר להזמין אותה מאוחר בלילה מהר ושתעשה קריאה, וקראתי את כל תפקידי האנשים, והיה שחקן אחר, לדעתי אז שמעון מימון בעצמו הקריא את כל תפקידי הגברים, הוא בא לביים את ההצגה. ואני זוכרת שהם כזה התבדחו, כשקראנו פופצ'ה חופצ'ה מכוער כקרוקודיל, אז הם אמרו, בצחוק, או, זה תפקיד בשביל נטע. ואני לא חשבתי שזה בדיחה, בכלל. ובאמת כשנבחנתי, ואני זוכרת שיבגני יאר שאל אותי, אבל את יכולה להתחבר להרגשה הזאת שאת נורא נורא מכוערת? לא, מה נעשה עם זה שאת לא נורא נורא מכוערת, הוא אמר. ואמרתי לו, זה עניין של הרגשה, ואני חושבת שבגיל ההתבגרות נגיד, אני מניחה שכולנו מרגישים קצת קרוקודיל. ובאמת זכיתי בתפקיד המדהים הזה. הוא רץ, בעצם אנחנו משחקים אותו כבר 12 שנה, 13 שנה, משהו כזה. בהתחלה שמעון מימרן היה יאקי שלי, אחר כך יובל ינאי, והיום עידו מוסרי, אני החלפתי שלושה יאקישים. אבל עדיין פופצ'ה נשארת מכוערת כמו בפעם הראשונה. נכון. עכשיו, רציתי באמת לשאול אותך על זה, בפופצ'ה את בעצם, את מתחבאת מאחורי סחבות ומשקפיים גדולים ובאמת שיניים כאלה עצומות, כמעט קשה לזהות אותך, ואני חושב אפילו שקהל שרואה אותך בהצגה ונהנה מההופעה האדירה שלך, בתום ההצגה, אם תעברי לי אדם ברחוב, הם לאו דווקא ידעו לזהות אותך. זה חשוב, חשוב העניין הזה של הזיהוי, או חשוב העניין הזה של להיטמע לגמרי בתוך הדמות? טוב, ברור שכאילו להודות על האמת, כשאתה יוצא אחרי הצגה שעשית תפקיד נורא גדול ושאתה נורא גאה בו, ואז ללכת ולשמוע קהל מרחל, זאת אומרת, מדבר עליך ולא מודע לזה שאתה עומד לידו, מצד אחד זה נעים, מצד שני זה כמו שאמא שלי הייתה אומרת, את לא יכולה כשאת משתחווה להוריד את האף ואת השיניים, שהם יראו כמה את יפה, כאילו אמא שלי כל פעם, ממש, זה היה ממש מכאיב לה, שהם לא יודעים מה מסתתר. לשמחתי היו לי... לפעמים הטוטליות מתנגשת עם הערכים של הבית הפולני, כן? נכון. אני רוצה רגע שנעבור לקליפ שבחרת שנראה, קליפ מתוך ההצגה הנפש הטובה מסצ'ואן, שזו גם ההצגה שנקרין הערב. נראה רגע קטן ונדבר על זה אחר כך. אמרו שלום לאיש החדש, כובש ערים לא נודעים וארצות רחוקות. טייס. בוא ילד. תראה את העולם. הנה עץ, השתחווה לו, אמור לו שלום. זהו, עכשיו אתם מכירים. מים, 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 מוכר המים, הוא ידיד. היי, כוס מים קרים עבור בני בבקשה. רוצה לשוט באגם? בבקשה. תראה, הנה קשת בענן.
אולי נקטוף לנו כמה דובדבנים מהחצר של אדון פו? בוא, בן בלי אב. מוטב שלא יראו אותנו. ספרי, למה בחרת להראות דווקא את הרגע היפהפה הזה? טוב, באמת שמאחורי הרגע הזה יש זיכרון שאני נורא גאה בו. עבדנו על ההצגה הזאת, הנפש הטובה מסיצ'ואן, ביים את יבגני אריה, והגענו למונולוג הזה, ואני זוכרת שהעזתי והצעתי שנעשה ממנו איזה סוג של מין תיאטרון בובות או תיאטרון חפצים כזה, ויחד חשבנו על הרעיון הזה של הרעבו של הבובה והמטריה וכל הדבר הזה, ובנינו משהו. זאת אומרת, בנינו איזשהו מהלך, ואני הרגשתי שהוא לא מספיק יפה, לא מספיק מעניין, ובאחת החזרות פתאום הבנתי משהו לגבי איך לעשות את זה, עם המטריה והבד והראש של הבובה, והצעתי ליבגני, והוא כזה אמר, כן, כן, תראי לי עוד, ואני הראיתי לו איך מתפתח, הוא אמר, בסדר, תראי לי עוד, והראיתי לו עוד, ולא הבנתי אם זה טוב בעיניו או לא טוב בעיניו. ולמחרת קיבלנו הערות, כמו תמיד, מי שלא מכיר את הדמות של יבגני אריה, באמת אחד האנשים הכי קריזמטיים שיש, מדובר ב... לא סתם קוראים לו יבגני אריה, מדובר באיש עוצמתי, מאיים, מוכשר, גאון, כזה באמת דמות מעוררת כבוד ויראה. וכשקיבלנו הערות, פתאום הוא אמר באנגלית, כי הוא לא מדבר עברית, נטושקה, yesterday, I was jealous at you. I mean, as a director, כבמאי. אני חושבת שמעולם לא הייתי גאה כל כך לקבל ממחמאה, וגם הערכתי אותו מאוד על הבחירה שלו לפרגן לי ככה. יש רגעים כאלה בקריירה שאתה נורא זוכר. ברור. שמישהו שאתה מאוד מאוד מעריך אמר לך משהו. זה סיפור נהדר, ואת יודעת, זה גורם לי לחשוב, אני באמת מכיר אותך, אנחנו עשינו 4 הפקות ביחד, ואני באמת מכיר אותך כשחקנית כזו שמאוד, באה מאוד מוכנה ומאוד מאוד מציעה דברים כל הזמן. כל הזמן חושבת, כל הזמן מציעה דברים. זה, לא, את צוחקת, אני אומר את זה כדבר חיובי. יש לך גם אספירציות של בימוי, של כתיבה, של דברים שהם לא רק משחק. האמת, זאת אומרת, כן. אני, בגלל שאני כל כך מעריכה את המקצוע הזה שנקרא במאי, אני חושבת שאפילו קצת קשה לי, כאילו זה מרגיש לי כמו איזו יהירות מאוד גדולה להצהיר שאתה רוצה להיות במאי. יצא לי לביים תרגיל או שניים ביורם לוינשטיין. יורם מאוד מטפח תלמידים שלו ונותן הזדמנויות, ואחרי שקצת לימדתי שם, אז קיבלתי הזדמנות לביים שם, וזאת הייתה חוויה אדירה, מאוד מוצלחת, מאוד מאוד מלמדת, וגם כשאני מלמדת, אני מגלה שיש לי את היכולת הזאת גם להסתכל מבחוץ או לביים, אבל כן, מקווה שיהיה לי יום אחד את החוצפה לקרוא לעצמי במאית. אני חוזר רגע לנפש הטובה ולרעיון שנתת לרגל עליית ההצגה, ואני מצטט, אמרת שם, עקב העובדה שבהצגה את מחליפה דמויות מאישה לגבר, אמרת, אני לא מרגישה נוח בתפקידי נשים, אולי זה הגובה. תסבירי. חי את זה משם. קודם כל, זאת אמירה שנאמרה לפני די הרבה שנים. אני חושבת שאני יותר ויותר מרגישה נוח בתפקידי נשים, אני גם חושבת שתפקידי הנשים הפכו להיות כאלה שיותר נוח בהם. טוב, לכולנו יש אישויים שאנחנו סוחבים בעיקר מהנאורים לדעתי, ובאמת הייתי ילדה מאוד גבוהה, זאת אומרת, הייתי בגובה המלא שלי, שהוא 1.74 מטר, בערך מכיתה ו'. אז הגמלוניות שבאה עם זה, והרגשת החריגות הזאת, אז אני חושבת שזה משהו שבאיזשהו מקום תמיד יהיה לי, אבל אני מרגישה יותר ויותר נוח בתפקידי אנשים.
יש לי שאלה, וסלחי לי על הפסיכולוגיה, אבל את אומרת, אתה מדברת על איזה גמלוניות, או על באמת כל אחד יש לו את העניינים שהוא סוחב. מצד שני, עם התחושה הזו, את הולכת להיות שחקנית, ואת מציגה את עצמך, את כל כולך, מדי ערב על הבמה, זאת אומרת, יש בזה משהו שהוא תרפויטי גם באיזשהו אופן? שעוזר? אני חושבת שעל הבמה, הגובה, הוא יתרון, והוא לא מאיים על אף אחד. כאדם שנמוך ממך, אני יכול להגיד שגם בחיים הגובה הוא יתרון, אבל... אבל כן, על הבמה אני מרגישה בבית. נפנה לכמה שאלות מהקהל. טלי שואלת, איזו דמות הכי היית רוצה לגלם? פעם הייתי עונה על זה, המלט. זאת הייתה תשובה קצת מתחכמת, אבל שייקספיר אני באמת מאוד אוהבת, ותפקידי הגברים אצל שייקספיר הם באמת מצוינים. גידי שואל, את מגלמת במקביל שתי דמויות שונות של חנוך לוין. את מגלמת את פופצ'ה ביקש ופופצ'ה, ואת מגלמת את פלוציקה ברווקים ורווקות, שביים עמית אפשטיין. שדרך אגב, בשתי הדמויות האלה לצידך נמצא עידו מוסרי. האם יש דמיון, הבדל בין שתי הדמויות האלה? יש הרבה דמיון, זאת אומרת, במערכת הזוגית הזאת, של איזה... יש דמיון גם מבחינת פשוט הסגנון, הדיבור, הדיבור שבו הדמויות של חנוך לוין מדברות, וכזה אופן המשחק. זה שתי הצגות מאוד מאוד שונות בפרשנות שלהם, במציאות הזאת שהן מביאות. פופצ'י בתוך איזה עולם לגמרי ליצני, זאת אומרת, אנחנו עם אפים אדומים ו... משהו יותר, נגיד, אומנותי מופשט, וברווקים ורווקות זה יותר דומה לאיזה סיטקום, איזה קומדיית חדר מדרגות כזאת. אז יש ביניהם איזשהו דמיון, פופצ'ה תמיד מתחברת לי למקום מאוד מאוד נאיבי. זאת אומרת, עם כל הקיום שלה, היא ממש שיבורה כזאת שהולכת עם לפיד האהבה, ולשום דבר לא יעצור אותה, ולא משנה כמה יעליבו אותה, ופלוציקה, היא הרבה יותר נותרת טינה, סוגרת חשבונות, נקמנית, מרגעים היא בהתחלה קצת נזקקת, זה מאיזו מניפולציה לגרום לגבר שלה, היא מתחתנית, כאילו, היא הרבה יותר, היא הרבה פחות תמימה, הרבה הרבה פחות תמימה. יש, אנחנו מציינים פה כל כך הרבה הצגות ששיחקת בהן ותפקידים שגילמת, ועושה רושם שבאמת ב-15 שנים האלה שאת בתיאטרון גשר, צריך להגשים המון המון חלומות, אבל יש תפקיד אחד שאני יודע שהוא היה, או הצגה שהיה חלום שלך להשתתף בה, ובואי תספרי קצת על, על שש דמויות מחפשות מחבר. כן, כן, בתור נערה עבדתי בטלמרקטינג של תיאטרון החאן, ילדת תיאטרון כזאת, ואחד היתרונות הכי גדולים זה שיכולתי לראות הצגות כמה שרק רציתי, ואז בעצם ראיתי פעם ראשונה את ההצגה שש דמויות מחפשות מחבר, לדעתי אצלנו בגשר, בעיבוד של רוי חן, קראו לזה שש נפשות מחפשות מחבר. כן. מאוד אהבתי את השינוי צ'יק הזה. ואז כשראיתי את זה בחן, משהו במחזה הזה ממש הרעיד את עולמי, גם בתור נערה בת 16, השקפת עולם הפילוסופית של המחזה הזה, של מה יותר קיים, המציאות או ההצגה, ו... כל הסיפור המשפחתי וכל הכפילויות האלה שיש בין המציאות לבין התיאטרון, זה פשוט הרעיד אותי לגמרי. ואני זוכרת שאז ראיתי את ההצגה משהו כמו 8 פעמים, וכעבור שנים, כשהייתי בתיאטרון גשר, הגיע לאוזניי שמועה שהולכים לעשות את המחזה הזה, ואני חושבת שבשנייה שאמרו לי את זה, אני הייתי בתיאטרון, מישהו זרק את זה, אני רצתי למשרד של יבגני, המשרד אגב שאתה יושב בו עכשיו, וממש התפרצתי, כאילו הייתה אז פגישה עם סאשה דומידוב, אני יודעת, כי הם הציעו לו את התפקיד של הבמאי בהצגה, ואני ממש חיכיתי שם בחוץ, ואני חרסמתי ציפורניים, אני כאילו, וניסחתי לעצמי, איך אני אגיד את זה, ומה אני אגיד, ואיך אני אגיד את זה, ואיך אני אגיד את זה, ממש כמו איזה סרט, והם נתנו לי כאילו להיכנס אחרי סאשה, והיא שחקנית צעירה, אמנם מוערכת,
הייתי כבר כמה שנים, זה 4-5-6 שנים בתיאטרון, אבל... ונכנסתי ואמרתי, שמעתי שמועה לגבי איזושהי הצגה, אפילו לא אמרנו את השם של ההצגה, היה הרגשה כזאת מאוד קדושה בחדר. שמעתי שמועה בדבר הצגה שהולכת להיות, יש שם תפקיד שאני מאוד רוצה, ואני זוכרת שאמרתי, אני יודעת שלא יהיה לי פשוט לעשות אותו, אבל הוא ילמד אותי הרבה דברים שאני צריכה ללמוד, ממש ככה. ואני זוכרת שיבגני אמר לי, אוקיי, okay, I will think about it. ואז קיבלתי הודעה שאני מגלמת את הבת בשש נפשות מחפשות מחבר, וזה באמת הייתה חוויה. ואכן למדת, זה מה שבאתי לשאול, אכן למדת את הדברים האלה שחשבת שהתפקיד יעניק לך? קיבלת את הדברים האלה? כן, זה תפקיד מאוד נועז. תפקיד מאוד נועז, וכן, הייתה לי תשוקה להכיר את המקומות האלה. שואלת פה מיכל, מהו ההישג הכי גדול שלך עד כה? וואו. מהו ההישג הכי גדול שלי עד כה? על אליי. זאת שאלה מדהימה, כאילו מצד אחד בא לי לענות איזשהו תפקיד שעשיתי, אבל יש כמה שהם כאלה הישגים מאוד משמעותיים. מצד שני מתחשק לי לענות על איזשהו שיעור נפשי שלמדתי מלהיות שחקנית כל כך הרבה שנים. אני באמת רוצה לחשוב שמה שהכי למדתי זה שיחסי אנוש בתוך תהליך עבודה, זה דבר מאוד מאוד חשוב. לבוא חיובי, להבין, אני כאילו, מי שמתעסק במקצוע הזה יודע מה זה חדר חזרות, זה ממש גוף אחד, זה גוף שמתחיל לייצר משהו, והרבה פעמים בהצגה מגולה משהו מהאווירה, אם אפשר לקרוא, האנרגיה שהיה בחדר החזרות, לפעמים האנרגיה מאוד קשה, לפעמים היא מאוד מחבקת, לפעמים היא גם וגם, יש שם הזדמנות לכל הצדדים לעבור תהליך מאוד משמעותי, ואני גם מאמינה שזה מתגלגל, זה מתגלגל לקהל, זה מתגלגל לעולם, והדבר הזה של באמת להילחם על לבוא חיובי, זה לא פשוט, ולגלות מה אתה יכול לתת, זה ממש לא פשוט. אז אני באמת, אני אומרת את זה בצניעות, אני ממש לא בטוחה שאני מצליחה, אבל אני חושבת שזה מה שאני מנסה לשים לנגד עיניי. זאת אומרת, אני חושב, אם אני מסכם את כל הדברים שאמרת, זה אולי באמת היכולת להתמסר לחלוטין, כן, לתהליך הזה. יש לי עוד שאלה. אני לא יכול לשכוח איזשהו סיפור שהייתי עד לו בקשר אלייך. אנחנו עשינו הצגה ביחד לפני עשור, שנקראת I Love You לנצח אבל. וביום הבחורה שלנו, אנחנו נפגשנו בתיאטרון כמה שעות לפני כן, מתכוננים, ואת מאחרת, שזה דבר שהוא מאוד לא אופייני לך, ופתאום אני מקבל ממך טלפון, ואני שואל, נטצ'קה, איפה את? את אומרת לי, הייתי בתאונת דרכים, אני עוד מעט אגיע. כמובן שהלב שלי צנח, ואחרי כמה זמן הגעת, חבולה וסרוטה ומדממת, ולנה מיד הביאה רופא שבדק אותך וחבש אותך, וסוכם שאת יכולה ככה כן להופיע ולנסות לא להתאמץ, ואני זוכר אותך יושבת בחדר האיפור וחובשת את הפצעים ושמה על זה גרביונים שלא יראו, ועולה לבמה ונותנת הופעה משגעת. שאלתי היא, כן. The show must go on? כנראה שכן. זאת אומרת, מה שקרה זה שהייתי בדרך לתיאטרון, אז גם אז בנו בשדרות ירושלים, ובעצם ביטלו נתיב אחד. זאת אומרת, אני חציתי נתיב אחד, ואז התכוונתי לחצות את הנתיב השני, והסתכלתי לכיוון הלא נכון, ראיתי שאין מכוניות, וכשהתכוונתי לחצות, הגיע אוטובוס מהצד השני, וקיבלתי מכה חזקה בראש מהדלת של האוטובוס, הוא הגיע באיזה זווית ככה שהוא פגע בי, עם הדלת, וקרסתי על ה... זאת אומרת, אפתי וקרסתי על הברכיים שנפצעו, ומיד מישהו הזמין אמבולנס. ומצאתי את עצמי, אומרת לאמבולנס, לא, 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 יש לי הצגה.
עכשיו, באמת נמשכתי לתיאטרון, תוך כדי שאני תוהה אם יש לי זעזוע מוח או אין לי זעזוע מוח, והאם זה רק פשוט זוג ברגיים מדממות, או מה הסיפור, ובאמת קיבלתי טיפול וכל זה, ועליתי לבמה, ואני זוכרת שבסוף ההצגה על הגרביון היה קטן דם קטן שהצליח לעבור את הפלסטרים ששמתי. לא באמת הייתה סכנה לחיי, והכל היה בסדר, היה הרבה אדרנלין, דווקא, כשעליתי לבמה. כן, המון. תראה, האמת, יש זאת שאלה לא פשוטה. אני גם מכירה אנשים שעלו לבמה בזמן השבעה של קרוב משפחה, גם אני עליתי לבמה בזמן השבעה של אבא שלי. אצלנו בתיאטרון יש איזו הרגשה שזה לא רק שה-show must go on, זה שהתיאטרון הוא גם מרפא. ואם אתה נמצא במצב לא פשוט, מאוד יכול להיות שהצגה זה בדיוק מה שאתה צריך. והתמיכה של הקולגות, זאת אומרת, בתיאטרון שלנו, באמת תמיכה היא אדירה, והקולגות הן הרבה יותר מקולגות. המשפחה, הם חברים, אנחנו מכירים אחד את השני המון שנים, אז לעלות לבמה דווקא ברגעים האלה, יש חיבוק מאוד מאוד גדול. ויש איזו איכות מרפאת כנראה לדבר הזה. אם כן, אני מאמינה ככה. אני רוצה רגע, אנחנו לקראת הסוף, אני רוצה להספיק לשאול אותך, מעבר לתיאטרון, יצא לך גם לשחק הרבה מאוד בטלוויזיה ובקולנוע, ואני רוצה לשאול אותך, האם יש הבדל בדרך שבה את ניגשת לדמות בכל אחת מההצגות שעשית, לבין נניח הדמות של יונה וולך במקוללים של חגי לוי בטלוויזיה? זאת אומרת, יש הבדל במשחק הזה בפריים או לבמה, או שמשחק טוב הוא משחק טוב? בעיניי ההבדל, אם אפשר ככה לסכם אותו במשפט, הוא, אני חושבת שעל הבמה הכל צריך להיות מאוד אמיתי ונובע מבפנים, אבל יש איזו פעולה של כמו מקרן, להקרין את זה החוצה, ככה שיראה. זה לא אומר לשחק מוגזם, אבל זה איזה מין פעולה כזאת של להקרין החוצה את מה שקורה בפנים, ומול מצלמה, אני חושבת שיש איזה משהו אחר שפשוט לא להפריע לדבר הזה, להיכנס פנימה, להציץ לתוך מה שקורה. זה מין הבדל בפרספקטיבה, אבל לא הייתי אומרת שזה הבדל במהות. אז נטצ'קה, עם זה אנחנו נסיים. וואו, זה אמר ביטי למילצ'ו. רגע, יש לנו עוד דקה, אומרים לי, אז בואי נשאל אותך עוד שאלה אחרונה. בבקשה. שתאלצי לענות עליה בקצרה. האם היה איזשהו תפקיד שנאבקת בו, שהיה לך מאוד מאוד קשה לברוא? ולמה? לא. סתם. אני לא נאבקת, זה תמיד נורא קל לי. אני מוצא את הכל בקלות. תפקיד שנאבקתי בו... האמת שכרגע אני לא מצליחה להיזכר, אני חושבת שכל עבודה התפקיד יש בה איזה היאבקות, איזה רסלינג כזה, וזה חלק מהקטע. זאת אומרת, אני חושבת שכדאי שיהיה מין רגע כזה של היאבקות מול התפקיד. אז פה לצערי אנחנו באמת צריכים לסיים. אז תודה רבה, נטע שפיגלמן והחלט. אלף אמיר, לא הפסקנו לדבר על הנודדים, ההצגה המדהימה שביימת אותי. אז אנחנו נגיד באמת לסיכום, שאני מקווה שנחזור מהר לתיאטרון, ואפשר לראות את נטע בכמה הצגות כרגע, גם ברווקים ורווקות שדיברנו עליה, וגם בנודדים שעלתה בדצמבר, שאני ביימתי ונטע משחקת, ועוד הרבה מאוד הצגות של תיאטרון גשר, מי שעוד לא ראה את נטע על הבמה, מומלץ. ונאחל לך עוד הרבה תפקידים, ונאחל לעצמנו שנחזור במהרה לבמה. ואתם מוזמנים להישאר כאן ולצפות עכשיו בהצגה הנפש הטובה מסצ'ואן, ואתם מוזמנים גם להצטרף אלינו בשבוע הבא, ביום חמישי, בשעה 8, גשר בחלט, סוף שבוע נעים.